אנחנו בשאלון 006, חורף 2012, באתנון. מסעית יצאה מעיר A לעיר B. הנה עיר A, הנה עיר B. קודם כל לאט לאט את סיפור המעשה. מסעית. בדיוק באותו רגע יצאה מכונית מעיר B לעיר A. מכונית, בדיוק באותו רגע, מאוד, מאוד חשוב, אין נתונים סתם, אין הפרש זמנים, אין מילים סתם בבגרות. כאשר הגיעה המכונית ל-A, היא חזרה מיד ל-B. מן הסתם, תוך כדי התנועה שלה, מתישהו יש איזו פגישה עם המסעית, היא מגיעה ישר, עושה U-turn, וחזרה מיד ל-B, וכאשר הגיעה ל-B, היא מיד שוב יצאה ל-A. מכונית מטומטמת. זה אני בעצם, ששכחתי משהו בבית. כן. אוקיי, אז זה קודם כל סיפור המעשה של המכונית. היא נוסעת, חוזרת ושוב חוזרת. המכונית פגשה בדרכה את המסעית שלוש פעמים. פסיק. לפני שהמסעית הגיעה ל-B, שזה הגיוני. בוא נגיד, פה יש לנו איזשהו מה? פגישה ראשונה, נקרא לה. שהיא קורית אחרי שעתיים, שתי שעות, לאט, לאט, לאט. אחר כך אומרים לנו, הפגישה השנייה הייתה כעבור 4 2/3, הפגישה השנייה הייתה כעבור 4 2/3 שעות מרגע היציאה. כלומר, היא פוגשת אותה פה פעם נגיד שנייה, אבל למה אני יודעת שזה בחזור לביגווה? לא, רשום. 4 2/3, הפגישה השלישית הייתה. נכון, אבל אז... נכון, אבל... היא ממשיכה לנסוע לפה. בי אני מבינה איפה. אני שואלת פשוט, כעבור 2 2/3 שעות... אז היא נסעה עוד 2 2/3 שעה, המסעית, גם היא נסעה... שעתיים ושני שליש, את צודקת. ואז היא פוגשת אותה פעם שנייה. בדיוק, אז אני אומרת, אני לא יכולה להחליט איפה היא פוגשת אותה. אני לא יודע, אני יודע רק את נקודת הזמן שלי. נכון, אוקיי. יפה, ובפעם השלישית היא הייתה במרחק של 40 קילומטר מבי. ופה יש לנו את הפעם השלישית, שהמרחק שלה היא 40 קילומטר. טוב. זהו, שואלים, מצא את מהירות המסעית, בלה בלה בלה. בואו נתחיל לעבוד. נקרא למהירות של המסעית V1, קמ"ש, ונקרא למהירות של המכונית V2 קמ"ש. ואני אפילו לא מתבייש לקרוא לכל האורך של הדרך באות מה? איקס קילומטר, אולי מישהו יגיד לי יש יותר מדי הרבה נעלמים, סבבה, אז שיהיו, אני לא מתרגש מכמות הנעלמים. מהירות, זמן, דרך, ואני מגדיר לעצמי האמת, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם מה? שלישית, שבכל אחד מהם אני הולך לדבר מכונית ומסעית. אני לא חייב לעשות טבלה, אני מזכיר לכם, זה עניין של כל אחד איכשהו החליט לעבוד עם עצמו. נקרא לזה מכונית, מכונית, מכונית. מסעית, מסעית, מסעית. זהו, ולאט לאט אנחנו נתחיל עכשיו למלא ונראה מה נעשה בסוף. נקשר את הנתונים מן הסתם ונראה לאן זה הולך. נתחיל לעבוד. המכונית עד הפגישה הראשונה נוסעת 2 שעות. כי כך כתוב שהפגישה הראשונה היא אחרי 2 שעות. אז המהירות של ה-V2 והמהירות של ה-V1 והמהירות של ה-V2 והמהירות של ה-V1 והמהירות של ה-V2 והמהירות של ה-V1. ועד הפגישה הראשונה היא נוסעת 2 שעות וגם היא נוסעת 2 שעות. אז היא עושה 2V1 והיא עושה גם 2V2 והיא עושה 2V1. שזה המצב הזה. אז כמובן, משוואה ראשונה שאני יכול לכתוב לעצמי, 2V1 ועוד 2V2 שווה לכל הדרך שקוראים לה מה? X.
עכשיו, אני לא בטוח, ועוד פעם, אני רוצה ככה להיות דינמי, אני לא בטוח שאני רוצה לדבר, וזה חשוב לקבל החלטה, אני לא בטוח שאני רוצה לדבר מה קרה בין 1 ל-2. אז אני רוצה דווקא לדבר עד הפגישה הראשונה, מההתחלה עד הראשונה, ואני רוצה לדבר עד הפגישה השנייה ועד הפגישה השלישית. מההתחלה? למה? כי אתה לא יודע מה קרה ו... כי אני לא רוצה להתחיל להסתבך עם חלקי הדרך. לעומת זאת, תסתכלו משהו שנורא קל לי לדבר עליו. תסתכלו בבקשה. נורא קל לי לדבר עליו כשאני מסתכל על כל הדרך. למשל, תראו. עד הפגישה השנייה, הוא עשה, המסעית עשתה את זה. המסעית עכשיו פה. והחבר שלנו עשה את זה. נכון? אז אני למשל יודע שהוא בטוח עשה את הדרך הזאת. והם עשו פה את הדרך הזאת ועוד את הדרך הזאת. כל מיני דברים כאלה שאני יכול לשחק איתם. לאט לאט, תכף נראה. בכל אופן, אני בא ואני כותב 4 ושני שליש. 4 ושני שליש. 4 ושני שליש ו1. 4 ושני שליש ו2. עכשיו תסתכלו על היד שלי, עכשיו תסתכלו על היד שלי. אם אני לוקח 4 ושני שליש ו1, תסתכלו על היד שלי בבקשה. עוד פעם, אם אני לוקח 4 ושני שליש ו1, ואני מחסיר בדיוק את 4 ושני שליש מ-V2, עוד פעם, זה 4 ושני שליש ו1, וזה 4 ושני שליש ו2, אז מה קורה אם אני מחסיר את זה מזה, מה אני מקבל בדיוק את מה? את X. וואלה. שווה שנייה, 4 ושני שליש ו1 פחות 4 ושני שליש ו2, גם כן שווה למה ל-X. עוד פעם, כמובן שזה משהו שאולי זאת הסיבה למה עושים את הסקיצה, אחרת זה לא יעבוד. עוד פעם, זה 4 ושני שליש ו1 וזה 4 ושני שליש ו2. אז המקטע הזה והמקטע הזה אותו דבר, אז אם אני אקח את כל המקטע ואני אחסיר את המקטע, אז אני אקבל בדיוק את X. מקטע אחרון. ככה, בוא נראה. כל זה כנגד זה. סבבה? בוא נראה. קודם כל, כמה דרך הוא עושה? כמה דרך הוא עושה עד לפה? X מינוס 40. הפעם אני מעדיף ללכת על ה-X מינוס 40. אז הוא עושה X מינוס 40 חלקי V. אחד. אני צודק? תסתכלו על היד שלי. כמה המכונית עושה? 2X+40. נהדר. 2X+40. אז 2X+40 חלקי V2. והיות והם יצאו, מה הם יצאו? בו זמנית. אז 2X+40 חלקי V2 שווה ל-X+40 חלקי V1. יופי. מה שבטוח קודם כל שאני בהחלט מסוגל לפתור את המשוואה הזאת, כי יש לי פה 3 משוואות בשלושה נעלמים, מה שאני בהחלט מסוגל לתמרן ולחלץ. אוקיי, בוא נתחיל לעבוד. קודם כל, במקום X, אני חושב שאני יכול להציב גם פה וגם פה. וזהו, בוא נציב. 2V1 ועוד 2V2 שווה ל-4. ושתי שליש ו1 מינוס 4 ושתי שליש ו2. אני לא מעוניין לפתור את זה כרגע, אני רוצה גם להשאיר לכם משהו לעשות. עכשיו אני מציב את זה גם פה. 2x, אז אני כותב 2 כפול 2v1 ועוד 2v2 ועוד 40 חלקי v2 שווה x 2v1 ועוד 2v2 פחות 40 חלקי v1. עם קצת ערנות חברים, אם תלכו למשוואה השנייה, סליחה, אם תלכו למשוואה הראשונה וקצת תעבירו אגפים, תקבלו משהו נורא נוח, קשר נוח בין v1 ל-v2. נעביר את v1 לצד אחד ואת 4 ושתי שליש v2 לצד השני, נקבל 6 ושתי שליש v2 שווה ל 2 ושני שליש v1. v1 שווה, כמה זה 6 ושתי שליש
חלקי 2 ושתי שליש. 2.5. יופי, אז V1 שווה ל-2.5 של V2, שזה גם די הגיוני, כי בכל זאת המכונית צריכה להיות יותר מהירה מהמסעית. וכל מה שנותר לי עכשיו, ואני מבחינתי סיימתי את התרגיל, אתם תעשו את זה לבד, כל מה שנותר לי עכשיו הוא להציב בכל מקום שיש V1, 2.5 V2, והרי לכם משוואה אחת עם נעלם אחד. מבחינתי התרגיל פתור, אחרי שיהיה לכם את V1, יהיה לכם את V2, יהיה לכם גם את X, אני לא זוכר מה הם שאלו. V1. הם ביקשו את V1, אז בכלל אני בסדר. וכמובן, ניתן לכם לסיים את התרגיל לבד. בכל אופן, ניתחתי אותו לאט לאט, ייצרתי את המשוואות. כמובן שצריך לסיים עד הסוף. מעולה, תרגיל מספר.